שלום, שמי ליאור, ואני רוצה היום לעשות לכם היכרות עם המכשיר החדש שהצטרף לביתנו. זהו מכשיר שואב אבק מסוג דייסון. הדגם שלו זה דגם V7 פלופי, כמו שניתן לראות שכתוב כאן על המוט הארוך. כך קנינו אותו, ופרסתי כאן על השולחן את כל הרכיבים שקיבלנו איתו, כל האביזרים, מברשות שונות, אז אפשר להתרשם ולראות שהוא מגיע, לפחות ככה אנחנו קיבלנו אותו, עם הרבה מאוד סוגי מברשות שונות. כמובן שיש את המוט הארוך, שהוא המוט העיקרי, אפשר כמובן גם לעבוד ללא המוט, אבל אם רגע נזיז את המכשיר הצידה, אז נוכל לצלם ולראות את כל המכשירים, את כל האביזרים. יש כאן את שואב הרצפה, ויש כאן באמת מגוון רחב מאוד של מברשות. יש כאן חלק גמיש שמאוד מאוד שימושי, שניתן לקפל כדי להגיע לפינות. החלק הזה הוא למעשה נקודת העגינה שאותה אנחנו תולים על הקיר. מכשיר חדש לחלוטין, אז אנחנו עדיין לא תלינו אותו. זהו כבל ההטענה, כבל ייחודי, אל תתעסקו עם כבלים אחרים. וכאמור, כמו שאמרנו, כל כך הרבה סוגי מברשות שהן ייחודיות של דייסון, וכדאי מאוד שאתם רוכשים את המכשיר, לוודא שאתם באמת מקבלים את החבילה המלאה. אנחנו קנינו אותו במבצע שאיתו הגיעו עוד מספר מברשות. בואו נדבר קצת על המכשיר עצמו. אז כמו שאמרנו, זה המכשיר. אז קודם כל אנחנו נפעיל אותו, ונראה כמה הוא שקט. זה הרעש שהוא עושה. והמכשיר הזה מאוד מאוד יעיל, מאוד שימושי. נעבור קצת על המפרט הטכני שלו. אז קודם כל יש לו סוללת ליטיום חזקה במיוחד, שזמן העבודה שלה הוא 30 דקות עבודה רציפה. תשימו לב שיש כאן שני מצבים, כשמדובר בכל מכשיר דייסון, לא רק שלנו, כשמדובר על 30 דקות זמן עבודה, זה בתנאי שזה נמצא במצב הנורמלי. אם אתם מעבירים למצב מקס, ואז הרעש הוא גם יותר חזק, אז אם אתם מעבירים למצב מקס, אז זמן העבודה המקסימלי יורד ל-7 דקות בלבד. אז זה באמת באמת לכלוך קשה שלא יורד. אני ממליץ להישאר על הזן הזה, ו-30 דקות זה בהחלט מספיק. יש לנו בבית ארנב, והמכשיר הזה קנינו אותו במיוחד בגלל שהוא מתאים לבית וגם לחיות מחמד. ארנב עושה את הצרכים שלו, משתדלים שהוא יעשה במקום אחד, אבל זה לא תמיד יוצא ככה, אז קחו את זה בחשבון שזה באמת חשוב להתאים את המכשיר. דייסון אגב V7 הוא מכשיר שיצא לאור ב-2018. המכשיר עובר בקלות ממצב מוט למצב ידני לניקוי במקומות כבדים, כמו שאמרנו, זה המוט. החיבור, הנה אנחנו נסובב רגע את המכשיר, החיבור של כל האביזרים הוא חיבור מאוד מאוד פשוט, פשוט את הכפתור מנסים, מכניסים לתוך המתאים ונועלים עד ששומעים את התיק, זה הכל, זה החיבור, כנר השחרור בלחיצה אחת. ברגע שמצאנו את המיקום המתאים, זה נכנס ויוצא בקלות. המנוע שלו זה מנוע בעוצמה של 110 אלף סלד. הוא יונק 15 ליטר אוויר בשנייה. הטכנולוגיה היא טכנולוגיית ציקלון 2. יש כאן פטנט מאוד ייחודי של דייסון, לריקון המיכל אשפה. מיכל האשפה הוא מיכל בגודל של חצי ליטר, לצורך דיוק 0.54. למעשה זה מספיק לחצי שעה עבודה, זה מספיק לשימוש אחד.
מה שהיה הפטנט כאן של הניקוי, אולי קצת קשה לעשות את זה ביד אחת, אבל יש כאן את כפתור ההשפעה, שברגע שאנחנו מרימים אותו, אז אני אנסה בכל זאת אולי לצלם, ברגע שאנחנו נרים, הצלחתי, אז אין כאן, זה נקרא מה שנקרא היגייני, ברגע שהרמתי אותו עד הסוף, אז הפתח נפתח אוטומטית, כך שלא צריך לגעת עם הלכלוך בידיים בכלל, אין כאן שום מגע, ברגע שאתם מסיימים לעבוד, פשוט מאוד להרים, לנקות, הסגירה נעשית באותה שיטה, גם כן עד הסוף, ואז לסגור את החלק התחתון, כרגע עם יד אחת, אז יהיה לי קצת קשה, אז אפשר פשוט ככה בטריקה, וזהו, המכשיר מוכן לפעולה. עוד קצת נתונים שתכירו, עמידות שלו, ברגע שמחברים את עמות הארוך, וגם את המברשת הזו, שהמברשת הנוספת שמעריכה אותו, אז האורך המקסימלי זה 1.24 מטר סנטימטר, זה ארוך וזה מספיק לכם להגיע לכל מקום בבית. המשקל של המכשיר הוא בסך הכל 2.3 קילוגרם, וזמן הטעינה, ברגע שהמכשיר מסתיים ואתם מחברים את הקבל התנה, קבל התנה אגב מתחבר לכאן, נקודה הזו, הזמן הטעינה זה 3.5 שעות, ואז המכשיר כבר מוכן לעבוד. חשוב לציין שכמובן יש לו אישור של האגודה הבריטית והאגודה השוויצרית, כנראה ששם זה מיוצר. בארץ, ברגע שאתם קונים אותו, אז זה כמובן מגיע עם חוברת מדריך הפעלה. יש כאן הרבה מאוד דפים שאתם יכולים לקרוא, ולמרות שהפעילות שלו היא באמת באמת פשוטה, אבל יש כאן חוברת שמגיעה. אנחנו קנינו את המכשיר ישירות מהיבואן, כך שקיבלנו עליו שנתיים אחריות. תדאגו שיהיה לכם אחריות על המכשיר מעל לשנה, כך נראה לי שכדאי. וזה עוד איזושהי המלצה שכדאי לעשות. מבחינת החזוקה, יש כאן פילטר ששולפים אותו החוצה, וצריך לשטוף אותו עם מים, פשוט לשטוף אותו עם מים. ההמלצה שלהם לעשות את זה פעם בחודש, אז אני חושב שכדאי להיצמד להמלצה שלהם, פשוט לשטוף אותו. יש כאן פילטר נוסף, שנמצא כאן, ורק שתדעו שקיים פילטר, זה כמו פילטר אוויר כזה. אין הנחיות מיוחדות לגבי הניקוי שלו, אני חושב שפשוט צריך לוודא שהוא קיים, ורק אם הוא באמת באמת הופך להיות מלבן וצבע שחור, אז כדאי לנקות אותו, אבל חשוב מאוד שהוא יהיה במכשיר, שמחובר למכשיר כל הזמן. אז זהו, זה המכשיר, אני אפעיל לכם אותו שוב כדי שתקשיבו לרעש, זה באמת מכשיר שקט ויעיל מאוד, אפשר להשתמש בו חצי שעה רצופה, אם כי אנחנו לא עושים את זה, אנחנו עושים הפסקות של דקה שתיים, אחרי דקה שתיים, נותנים לו קצת לנוח, מה שנקרא עבודה בפולסים, כך אנחנו מעריכים את חיי המכשיר, וזה נכון לכל מכשיר שיש. שימו לב לשטיח שנמצא כאן בחלק הזה, שהוא מאוד יעיל, מאוד נוח, ואפשר לנקות איתו כל דבר בקלות, וגם כל המברשות שקיימות. זהו, זה המכשיר, ואם אתם רוכשים מכשיר כזה, אז אני בטוח שתיהנו ממנו, ושיהיה לכם בהצלחה.